אני רוצה לפתוח קודם כל בזה שהזכירו ארבעה תחומים שנדב מצטיין בהם, היסטוריה, ארכיאולוגיה, אשוריולוגיה, מקרא, ובמקרא הדגישו את חקר המקרא, אז אני רוצה להוסיף שהוא מצטיין גם בתת נושאים של כל אחד מהנושאים האלה, וכשמדובר על מקרא אז נדב גם מאוד מאוד התעניין במה שנקרא הסיפור המקראי והפואטיקה של הסיפור המקראי, ומשום כך אני פה. השילוב הזה של סיפור וחקר המקרא כנראה היה חשוב גם למחקר שלו. אני גם מייצגת ידידות של עשרות שנים באוניברסיטת תל אביב עם נדב, ותודה לנדב שתמיד השאיר אותי בתחום, כן, של הרקע ההיסטורי לכתיבה. עכשיו, ההתמקדות בישמעאל ומטבע הדברים באמו הגר היא בראש ובראשונה תוצאה של מציאות ספרותית, לפיה לדמויות האלה יש מקום מרכזי וייחודי במחזור סיפורי אברהם. והשאלה הנשאלת, מדוע? לפיכך, בראשית דבריי אני אציג את המרכזיות והייחוד שלהם, ולאחר מכן אני אציע הנמקה לתופעה הזאת. אז בחלק הראשון, כן, אני מתייחסת למרכזיות, לייחוד, ואני בודקת את זה או בוחנת זאת באמצעות שלושה מדדים. המדד הכמותי, המדד המבני והמדד הענייני. אני מתחילה במדד הכמותי. המדד הזה מתייחס לזמן הסיפר, כלומר כמה מספרים עליהם. אז לפנינו במקרה הזה שני סיפורים מלאים, כפי שאתם יכולים לראות בדף שלפניכם, גם ט"ז וגם כ"א, אם כי לא הבאתי את כל הפסוקים, אלא את מה שחשוב יהיה לי לאורך ההרצאה. אז זאת אומרת, כמעט שני פרקים שלמעשה יכלו להצטרף לסיפור אחד ואפילו להצטמצם לשלושה עד ארבעה פסוקים, בדומה לאינפורמציה הניתנת אודות כתורה, שאף היא הייתה אשת אברהם וגם בניה כולם שולחו למדבר. אז זה מבחינת המדד הכמותי, יש חומר. המדד המבני, נקודה ראשונה, הפרקים העוסקים בישמעאל משובצים בלב ליבם של סיפורי אברהם, כך לפי מרבית הפרשנים, ואפילו מי שקשה לו להשלים עם העובדה הטרגית הזאת במרכאות, ובדרכים נפתלות ותכסיסיות מראים שדווקא פרק י"ז שעוסק בברית המילה הוא המרכז המדויק, גם הם אינם מצליחים להרחיק את הסיפורים האלה מהמרכז. נקודה שנייה, הסיפורים ממוקמים בסביבה ספרותית בעלת משמעות לחייו ולעיצוב זהותו של אברהם. סיפור לידת ישמעאל משולב מיד אחרי ברית בין הבתרים, בה מובטח לאברהם שיורשו לא יהיה בן משק ביתו. סיפור הגירוש שיש בו מימד של ניסיון, בו אברהם צריך להיפרד מבנו בכורו, מקדים את סיפור העקדה, ונמצא אף מי שכינה את סיפור הגירוש, כמו למשל אוריאל סימון, עקדת ישמעאל. נקודה שלישית, ארגון הסיפורים מלמד כי חלק ניכר מהזמן שעבר על אברהם, מאז שהגיע לכנען, היה במחיצת בנו ישמעאל. ככתוב, ישמעאל נימול בן 13, מכאן שיותר מ-13 שנה חלפו בין לידתו לבין גירושו. כמו כן, לא ברור כמה זמן חלף מהמילה עד לידת יצחק ועד הגירוש. סביר אפוא להניח שבמהלך שנים אלה נוצרו קשרים קרובים בין האב לבנו, שעד לידת יצחק היה גם יחידו, והראיה היא עד כמה קשתה עליו הפרידה ממנו. נקודה רביעית, מבחינה מבנית, לסיום של כל יצירת אומנות ליניארית יש עוצמה משלו, והוא נחשב לאחד המקומות החזקים ביצירה. והנה מחזור סיפורי אברהם נחתם, וכאן אתם יכולים לראות כ"ה י"ב, באלה תולדות ישמעאל בן אברהם,
סיפור התולדות כולל רשימת 12 בניו על חצרותיהם וטירותיהם ומניין שנות חייו. אני עוברת למדד הענייני. מדד זה מראה עד כמה סיפורי ישמעאל ואימו הם מאמץ נמשך להציגם באופן חיובי. טיעון ראשון, בשני הסיפורים עלילה שגיבורי הקורבנות, וככאלה ליבנו נתון עליהם, ומכוח הרחמים יש מקום לבקר את אלו שאחראים להפיכתם קורבנות. בסיפור הראשון, הגר נאלצת לברוח למדבר משום העינויים שגזרה עליה שרה באישורו של אברהם. אמנם, המספר מאשר שהגר הקלה בגבירתה, אך בעקבות העינויים של שרה, הגר הערה העדיפה לעזוב בית מוגן ולברוח למדבר. הגר מתגלה כקורבן גאה ואמיץ, ואילו שרה קנאית ואכזרית. בסיפור השני, שרה מצווה על אברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני יצחק. המניע שלה, ותראה שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. אתם יכולים לראות בכף א' ת'. המניע לביטוי מצחק פרשנויות שונות. יש פרשנות שמעוניינת להגן על שרה. כך למשל חז"ל ולאחרונה גרוסמן רואה בזאת הטרדה מינית או לעג. ויש פרשנות שלא זו מטרתה. כך למין ספר היובלים, דרך התרגומים העתיקים ועד הפרשנים החדשים, המפרשים זאת פשוט שיחקו. בכל מקרה, הגר וישמעאל מהווים שוב קורבנות של גירוש, בעוד ששרה מתגלה כרחושנית ואכזרית, ואברהם פסיבי וחלש מולה. טיעון נוסף, בשני הסיפורים הגר זוכה להתגלות. ברגעי משבר במדבר היא נתמכת על ידי ההשגחה והגנה אלוהית ישירה. הדמות הנשית היחידה בסיפורי האבות שזוכה להתגלות היא אם ישמעאל. לשרה אין סיפור על התגלות דומה. כמו כן, ההתגלויות הן הסצנות המשמעותיות הארוכות והמפורטות בשני הסיפורים. טיעון שלישי. בשני הסיפורים ישמעאל מקבל את הברכה האברהמית של ריבוי בנים. אתם יכולים לראות את זה בתזיין י' וכפה לפיוט ח'. יתרה מזו, גם את עתידו של ישמעאל יש לפרש באופן חיובי, משום שהברכה נועדה לשכנע את הגר לשוב אל גבירתה המענה. ולכן קשה להניח שהבן העתיד להיוולד יאופיין כשלילי. הוא עתיד להיות פרא אדם, ביטוי שמצביע על חופש, כדברי איוב, פרא חופשי, תשואות נוגס לא ישמע. ברוח חיובית זו יש אף לפרש את הביטוי ידו בכל ויד כל בו, תזיין י"ב. כהצעת אמנון שפירא בעקבות כמה מפרשני ימי הביניים, הכוונה לפעילות כלכלית מסחרית. גם את ההמשך. ועל פני כל אחיו ישכון יש לפרש חיובית כדרכו של אברבנאל שיהיה מדיני ובעל חברה, נושא ונותן עם כל אדם. סיומו של סיפור הגירוש אף מאשר את העתיד החיובי של ישמעאל. והיא אלוהים את הנער, ויגדל וישב במדבר, והיא רובה קשת. ישמעאל הוא אפוא עצמאי, מצליח ומסוגל להגן על עצמו. טיעון רביעי. גם מדרש השם ישמעאל, שניתן על ידי המלאך, הוא בבחינת תזכורת למודעות האל לסבלה הנמשך של הגר ולקשר המיוחד שבין ישמעאל והאל. האל שמע את קול הנער. אתם יכולים לראות את המסומן בירוק. ההתייחסות לשימוש בשורש שמוע מתגברת אפוא את היחס החיובי לדמויות. טיעון חמישי. עם מותו של אברהם וקבורתו, ישמעאל אינו נותר לאביו על הגירוש ועל הדרתו מהירושה. גם לא לאחיו יצחק, שבפועל זכה בכולה, אלא מתגלה כשותף שווה למעמד הקבורה. כמו כן, יצחק
מעדיף לגור לצד ישמעאל, בבאר לחי רועי, מקום מקודש לישמעאל, משום ששם התגלה האל לאמו. נמצא שלאחר מות שרה ואברהם, הקשר בין הבנים אף התהדק. טיעון שישי. השוואת ההתייחסות לישמעאל לזו של אמון, מואב ואדום שמיוצג על ידי עשיו בסיפורי האבות, מבליטה את היחס החיובי לישמעאל. מואב ואמון קשורים בלידה מאב, משמע בגילוי עריות. עשיו מתואר כפועל מכוח יצריו וללא מחשבה עתידית, ולכן הוא בז לבחורה ומוכר אותה. לעומת זאת, שום הרהור שלילי אינו דבק בישמעאל. וטיעון אחרון, בדומה לאבות האומה, ישמעאל חי חיים ארוכים ונאסף אל עמיו בשנתו ה-137, כ"ה י"ז. אצלו מופיע הצירוף ואלה תולדות, כ"ה י"ב, וגם לו 12 בנים. כל זה מצביע על מקומו לצד אבות האומה. אז אנחנו יכולים לסכם, כן, לאחר בחינת שלושת הקריטריונים, שהייתה כוונה לתאר את ישמעאל באופן חיובי, ואפילו על חשבון אברהם ושרה. לא נותר אלא לנסות להבין, ולו באמצעות השערה, מה היה המניע לתיאור חיובי זה, ומי היה מקור ההשראה. אז אני עוברת לחלק השני. ולפני שאני עונה על שאלה זו, הרשו לי להבהיר שבדומה למרב החוקרים הביקורתיים, גם אני מניחה, וברוח נדב כמובן, שספר בראשית נערך וחלק ניכר מסיפוריו אף חוברו בתקופה הבתר גלותית, משמע לאחר גלות בבל ותחת שלטון פרס. במילים אחרות, לאור הנחה זאת, את התשובות רק טבעי, רגע, אני חושבת שדילגתי על עמוד, לאור הנחה זאת, רק טבעי שלשאלת היחס החיובי לישמעאל, יש אפוא לחפש במציאות ההיסטורית שאפיינה את המאות השישית והחמישית לפני הספירה. אז נתקדם קצת ונאפיין את התקופה הזאת. ההתמוטטות של ממלכות יהודה, עמון ומואב, בשליש הראשון של המאה השישית לפני הספירה, גררה שינויים דמוגרפיים שהתבטאו בהתמעטות האוכלוסייה באזורים אלה, משום הגליות ובריחת תושבים, ואפשרו חדירה של גלי נוודים לדרום עבר הירדן ולשטחי ספר יהודה הסמוכים, כפי שאפשר ללמוד מירמיהו כ"ה ומנחמיה ד'. נוודים אלו השתלבו במסגרות הכלכליות, המנהליות והצבאיות של ממלכת פרס. בין הגורמים לכך, הסובלנות והרב-לאומיות של ממלכת פרס, התפתחות הסחר עם דרום ערב, ותרומת הנוודים לכוח הצבאי של פרס ושל האימפריות שלפניה, שבזכות הגמלים, נושאי המים הצליחו להתקדם ולצלוח מדבריות. שמם השכיח של נוודים אלה, כבר במקורות אשוריים מהאלף הראשון לפני הספירה, הוא ערבים, והוא נזכר גם במקרא. האימפריות הכירו בחשיבות הנוודים או הערבים, שכלוחמים שלטו בדרכי המסחר והעבירו זהב, אבנים יקרות, תבלינים ובשמים. על כך מעידים הארכיאולוגים, הנביאים שמזכירים בנבואותיהם, למשל את קידר, איפה או מלכי ערב, והיסטוריונים. ואזכיר את הרודוטוס, שחי במאה החמישית לפני הספירה וסייר במערב האימפריה הפרסית. הוא מתאר יחס אוהד במיוחד לערביי המערב, ואני מצטטת: הערבים מעולם לא השתעבדו לפרסים, אלא נעשו ידידיהם כשהרשו לקמביזס לעבור בארצם למצרים. נגד רצונם של הערבים לא היו הפרסים מסוגלים לחדור למצרים, כך הרודוטוס. הערבים שלטו בנמלי צפון סיני והגיעו עד הגבול המזרחי של מצרים התחתונה.
החוזה שנחתם בין קמביזס, שליט פרס, לבין מלך הערבים, מי שעמד בראש ערבים אלה שממערב, לפני המסע למצרים, ב-525 לפני הספירה, מלמד שהערבים אלה נחשבו לידידים של הפרסים. ידידות זו אף הקנתה להם הטבות שמשמען היה פטור מהיטל מס. הרודוטוס מתייחס לערבים כאל ישות מדינית שיש לה ארץ ומלך בראשה, וחוזר על הצירוף מלך הערבים. רק טבעי שהאוכלוסייה הענייה והחלשה של יהוד, שסבלה מחדירת נוודים ממזרח ומדרום לשטחה, כיבדה את הנוודים שממערב, שהיו להם קשרים מיוחדים וזכויות מטעם השלטון הפרסי. ואף ייתכן שגם ביהוד נהנו מקיומו של מסחר זה. עכשיו, ישמעאל שבמקרא, אפלה ופלה, נמנה על הנוודים שממערב. במחזור סיפורי אברהם יש הבחנה בין נוודי המזרח לבין אלו של המערב. לנוודים אין זכות על הארץ המובטחת לאברהם, לכן אין מנוס משילוחם של הגר וישמעאל ושל בני קטורה למדבר. בני קטורה שולחו קדמה למזרח, ואילו הגר וישמעאל שולחו לכיוון דרום מערב, לאזורי המדבריות שבין ישראל ומצרים, מדבר באר שבע, מדבר פרן, בדרך שור ועד מצרים. נוודי המזרח שהתיישבו בדרום מזרח ספר יהודה מאיימים מבחינה טריטוריאלית, אך נוודי המערב שמגיעים עד מצרים ומיוצגים בדמותו של ישמעאל אינם מאיימים. על רקע זה אני מרשה לעצמי להציע את ההשערה שעיצוב דמותו של ישמעאל במחזור סיפורי אברהם כמי שגורש למדבר והפך לנווד שברכת אדוני שורה עליו נעשה בהשראת מלך הערבים ממערב, מי שהיו בעלי בריתם של הפרסים ושלטו על דרכי המסחר עד עזה וחאן יונס. המחבר המקראי העדיף לא להשתמש במונח ערבים בהקשר של ישמעאל, משום האמביוולנטיות שלו. ערבים הם לא רק סוחרים ולוחמים, הם גם חשופים לתנאי מחיה קשים, כפי שעולה למשל מהדימוי השלילי של ירמיהו, פרק ג' על כערבי במדבר. וזה איום, כן? המחבר העדיף את השם בעל המשמעות התיאופורית ישמעאל בלשון יחיד, משום השימוש במוטיב השמיעה, שהלם את צרכיו הספרותיים. ואומנם השם ישמעאל ביחיד מופיע רק במחזור סיפורי אברהם. מחוץ למחזור זה נמצא את השם ישמעאלים בלשון רבים, ואף פעם לא ביחיד. זאת בניגוד לאדומים, לאמונים ולמואבים שנזכרים לאורך המקרא גם ביחיד, אדום, אמון, מואב. לכן נראה טענתה של חגית ברטל שהשם ישמעאלים ברבים אינו אלא אחד מכינויי הערבים, ושיש להבחין בדמותו הספרותית של ישמעאל במחזור סיפורי אברהם לבין האזכורים הבודדים של ישמעאלים לאורך המקרא. אף נציין שאותם נוודים ערבים המכונים ישמעאלים באים מכיוון מזרח, כפי שמצאנו למשל בסיפור יוסף ובמחזור סיפורי גדעון. נראה איפה שהדמות של ישמעאל המערבי במחזור סיפורי אברהם עוצבה בהשראת דמותו של מלך הערבים שממערב בין התקופה הפרסית, וכך זכה ישמעאל לעיצוב כה חיובי. ועכשיו משהו על הזיקות בין ישמעאל למלך הערבים. כבר יוסף בן מתתיהו חש בזיקה בין ישמעאל למלכות, ובברכה להגר הוא מציין זאת. תחזור ותהיה אם לבן שימלוך על הארץ הזאת. אולי הוא מושפע מהרודוטוס שאת חיבורו הוא הכיר. ועכשיו הנקודות הבאות. הראשונה, לישמעאל כמו למלך הערבים קשר למצרים באמצעות אמו שמוצאה ממצרים,
נישואיו לאישה מצריה, והטריטוריה שלו נושקת במצרים. נקודה שנייה, לישמעאל זיקה לחופש, הוא פרא אדם, מלך הערבים, חופשי ממיסים, והפרסים תלויים בו מבחינה צבאית ומסחרית. נקודה שלישית, לישמעאל, כמו למלך הערבים, זיקה למסחר, שהרי ידו בכל ויד כל בו, נושא הוא נותן עם כולם. הרודוטוס מדגיש את הפן המסחרי של מלך הערבים. נקודה רביעית, לישמעאל, כמו למלך הערבים, זיקה ללחימה, הוא רובה קשת, והם מגנים על שיירות המסחר ומסייעים לפרסים במלחמותיהם. נקודה חמישית, ישמעאל מתואר כהצלחה כלכלית עם חצרות וטירות, ובדומה מלך הערבים השולט על המסחר שמגיע מדרום ערב. ונקודה אחרונה, ישמעאל כמו מלך הערבים מטפח יחסי שלום. מלך הערבים בידידות עם הפרסים, וישמעאל שומר על קשר עם בית אביו ואין רמז לעוינות בינו לבין יצחק. לאורן של זיקות אלה נראה לי סביר שדמותו הדומיננטית של מלך הערבים שימשה מקור השראה לעיצוב דמותו הספרותית והחיובית של ישמעאל במחזור סיפורי אברהם, שרבים בו הסיפורים המשקפים את התקופה הפרסית. תודה רבה.